היי לכולם, עכשיו אני בגינה, הנה, והיום אני אמצא לכם סרטון של המשך היום שלי, כאילו של כל היום. אז עכשיו אני בגינה, וזהו. טוב, אחרי שאני נהיה בגינה, אני נוסעת לקנות גלידה. אני אראה לכם את מה שאני לוקחת, וזהו, ביי יוש. אז עכשיו הגענו וחנינו די רחוק, אז אנחנו צריכים עכשיו ללכת לגלידה. זהו, אני אצא לכם כשכבר נהיה שם. טוב, עכשיו הגעתי הביתה, ועכשיו אני אוכלת ארוחת צהריים. לארוחת צהריים יש לי פירה, שתי קציצות, מלפפון, ואת השתי הקציצות שלי אני אוהבת לטבול בתוך מיונז. זהו, בתיאבון כל מי שאוכל, ביי יוש. טוב, עכשיו אני סיימתי לאכול ארוחת צהריים, וכמו שהבטחתי עכשיו אני אראה לכם את הטעמים שקנינו בגלידה. יש פה 3 טעמים, זה טעם עם עוגיות, זה יש לזה טעם של קינדר, וזה של פירות יער. הנה. עכשיו אני אראה לכם את הפלטה השנייה. אז הפלטה השנייה היא פשוט אותו דבר, עם אותה טעמים, וזהו. בוא נאכל. אז הנה הגלידה שבחרתי. בחרתי רק את הטעם של הקינדר, וזהו. בוא ניתם. טוב, הנה. בוא ניתם. זה ממש באמת טעים. בהמשך של היום שלי אני הולכת להיפגש עם ילדה מהכיתה שלי, ואני אצלם לכם את הדרך. אז ביי יוש. טוב, אז עכשיו אני הולכת להיפגש עם ילדה מהכיתה שלי. אם היא תרצה אני אוכל לצלם אותה, וזהו, אני אצלם לך כשאני כבר בגינה. טוב, אז היי, פגשתי אותה, תגידי היי יוש. היי. היא לא אוהבת להצטלם, אז אני לא אראה אותה. אז מפה כבר הסתיים היום, אז ביי יוש.